מהו היחס אל פרוטקציה, כגון מקרים של ועדת קבלה, פרוטקציה. ועדת קבלה, שעומדים בפניה כמה מתמודדים, ואחד מהם קרוב, בהנחה שהשיקולים הענייניים הרלוונטיים שווים, האם מותר להעדיף את הקרוב בקבלה, האם יש בכך משום עניי עירך קודמים. כמובן, לא קשור לעניי עירך קודמים, אם אני מחלק את הכסף שלי, אני מחלק לעניי עירך. אבל פה זה לא שלך. פה אתה חבר בוועדת קבלה, ואתה חייב להחליט משהו הכי טוב לארגון, לעבודה, שבשבילו אתה אוסף את הכסף. וכן נשארת השאלה אם מותר להשתמש בפרוטקציה, כאשר הנתונים שווים. אם הנתונים שווים, מה זה משנה מי אני בוחר? כולם טובים. בגמרא מסופר על, שכחתי, אחת שקנתה את הכהונה הגדולה לבן שלה. מי זה היה? אבל אתה זוכר. מה? רב יוסף. לא, אישה, קנתה לבן. מי? מרתה. מרתה. היא קנתה את הכהונה לבן שלה. פירוש ראשון, באמת היה נבלה. פירוש שני, הבן שלה היה צדיק, והיה ראוי. אבל באותו זמן, זה לא היה מספיק להיות ראוי. צריך היה לשלם. אם כן, אתה למד מכאן, שכדי להשיג דבר שמגיע לי, באופן אובייקטיבי אמיתי, מותר לי להשתמש בקשרים. מצאת? שאלה הבאה. שולחן ערוך כותב בסימן ה'. שצריך לכוון בשם אדנות, בשם הוויה ובשם אלוקים שהוא אדון הכל היה הווה ויהיה. האם זה דין או מידת חסידות? האם מועיל תנאי בתחילת היום? זה עניין אישי. יש אדם, מצאת? יהושע בן גמלא, כתוב קנתה לו את הכהונה. מה? אם כן, מה דיברנו? כוונת התפילה. יש הרבה, צריך לכוון בתפילה, אבל יש הרבה נתיבים, צריך לכוון. זה עניין אישי. אחד מכוון על ידי זה שהוא חושב, היה, הווה ויהיה וכן הלאה. ואחד, בתמימות. יש נתיבים שונים, העיקר לכוון בתפילה. מה זה לכוון בתפילה? אומר הגר"א, פירוש המילים. השם, ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם. אי אפשר לקבוע בזה כללים. אם זה היה נפסק בגמרא וכולו שחייבים, זה משהו אחר. אבל יש גוונים שונים. איך אדם מגיע לזה? כלומר, זה לא דין ולא מידת חסידות,
אלא עצה עליונה. האם מועיל תנאי? מועיל תנאי. אדם יכול להתנות שכל פעם שבתפילה הוא יגיד כך וכך, אז כוונתו כך וכך. היה ווה ויהיה, ועל הבית, על העולמות כולם. אבל כמו שאמרנו, לא חייבים. אם היו חייבים לתנות, היה כתוב בכל הסידורים, לתנות. והיה כתוב בכל הסידורים, לכוון, היה עובד ויהיה, ולא כתוב בכל הסידורים. כולל סידורים שנכתבו על ידי גדולי עולם. כן? גם גם בקריאת שמע, זה לא משנה, קריאת שמע, תפילה וכולו. גם יש צד אפילו שני, שאם אדם יסתבך בכל הדברים האלה, הוא עלול לאבד את הכוונה. בגמרא כתוב, מתפלל ומעיין בה, עיון תפילה. הגמרא אומרת, בגמרא פחות, יש עיון תפילה חיובי, עיון תפילה שלילי. הרב ז"ל, בהקדמת עולת ראייה, לא להכניס שימושים שכליים בתפילה. התפילה זה עבודת השם שבלב. זה לא שיעור אמונה. שאדם חושב באותו הזמן, היה, הווה ויהיה, בעל כל הכוחות כולם וכולו. המשנה ברורה מביא בשם הרש מכינון, אחד הראשונים, שאחרי שהוא למד כל סודות הקבלה, הוא היה מתפלל כתינוק בן יומו. כמובן, התינוק בן יומו הוא, זה פי מיליון יותר מאיתנו. כלומר, מה שזה מצאת? משנה. מניין שאם ירס את האלמנה, משנה. מעשה בישוע בן גמלא, שקידש את מרתה בת ביתוס, ומינה הוא המלך להיות כהן גדול. יבמות, סמך א', עמוד א'. נו, זה יכול להיות דבר כזה, אלא אמרנו, שני פירושים. יישר כוח. אז רבי הרש מכינון, כיוון שהוא למד כל סודות הקבלה, כשהוא אמר את המילה השם, באופן טבעי, זה היה מלא משמעויות עמוקות, אדירות, עצומות. אבל אנחנו, היהודים הפשוטים, נתפלל כפי שאנחנו. שאלה הבאה, מישהו רצה לשאול? עדיף להתנות כל יום. כי אז אחרת שוכחים. וזה דבר שברגש, עבודה שבלב, שזה נמס. מה זה מידת החסידות? עיין מסילת ישרים. חסיד זה בן אדם שכל מה שמעניין אותו בחיים זה ריבונו של עולם. שאר הדברים לא מעניינים אותו. לא שהוא יהודי, ירא שמיים, עושה מה שהשם אומר לו, בין שזה נעים לו, לא נעים לו, כובש את יצרו. צדיק זה, אבל חסיד זה לא מתחיל אצלו. החסיד הוא מאוהב בריבונו של עולם.
כל ענייני העולם הזה לא מעניינים אותו. כי לפני כן יש מידת הפרישות, שהוא פורש מכל ההנאות שאינן הכרחיות. ואחר כך יש מידת הטהרה, שהכל הוא עושה לשם שמיים. ואלה שניים, הכנה למידת החסידות. כל מה שיש לו, זה ריבונו של עולם. כמובן, זה לא מדרגה שלנו. מדרגה שלנו זה מידת הנקיות, שיש לה שתי הכנות. מידת הזהירות, מידת הזריזות. ואז מגיעים למידת הנקיות, שהוא נקי, אין לו מעשים רעים, אין לו מידות רעות. מדרגה ב', חסידות. יהיה יחידי, יחידים, זה יחידים. שתי הכנות. מידת הפרישות, מידת הטהרה. ואחר כך יש מידת הקדושה, שזה יחידי יחידים. שתי הכנות. הענווה ויראת החטא. זה לא אומר שלפעמים אין בנו אהבה לשם גדולה. יכול להיות. הרי פה מדובר על מידה, לא על מעשה, אלא תכונת נפש קבועה באדם. אז גם מי שיש לו תכונת נפש קבועה, לפעמים יש לו מידה. הוא לא כועס, פעם הוא כעס, מה זה אומר? כלום. או להפך. הוא אדם אגואיסט, אבל פעם הוא עשה דבר טוב, כמו נבוכדנצר שרץ 400 וכו'. משום כבוד השם. אין הקדוש ברוך הוא מקפר. שכר בריאה ובריאה. אבל לא בגלל מעשה חד פעמי. יש לו המידה. יש לו מעשה. טוב. אם כן, מידת החסידות, אז האם צריך ללמוד במסילת ישרים מעבר למידת הנקיות? תשובה. מחלוקת. יש אומרים, אל תלמד. כי אתה עלול לרמות את עצמך, שאתה לומד דברים, ואתה מדמיין שאתה שייך להם, ולא, ענווה, שכל. ושאומרים לא, אפשר ללמוד. מתוך ידיעה שאני לא שם. אז בשביל מה אתה לומד? אז בשביל מה אתה לומד על אברהם אבינו בתורה? ושרה אמנו, אתה שם? אלא, אני משתוקק. זה מלהיב אותי, זה מרומם אותי, זה מקדש אותי. מתי יגיעו מעשיי למעשי אבותיי? מתי יגיעו? אף פעם לא יגיעו. יגיעו הכוונה, נגיעה. יגיעו לתחתית הסוליה. הגעתי. כמו שכתוב, הווה מתאבק תחת עפר רגליהם של תלמידי חכמים. אומר רבי חיים מוולוז'ין, אתה לא מסכים עם תלמידי חכמים? הווה מתאבק מלשון אבק ויאבק, תאבק עמם. אומר הגר"א, ודאי. אבל תזכור עם מי אתה נאבק, עם אבק רגליהם. זה לא שאתה בדיוק באותו שיעור קומה. מתי יגיעו קצת? משהו, איזה ריח מזה. האם למי שעוד לא נקי יש עניין לקרוא תהילים? אני מבין, השאלה היא שכדי להגיע למידת החסידות צריך, אחד מהדרכים זה לקרוא תהילים. מכיוון שמידת החסידות לא שייכת לי, אז בשביל מה לקרוא תהילים? תשובה. תהילים זו דרך למידת החסידות. אבל תהילים זה לא רק למידת החסידות. זה לכל המדרגות. וספר מסילת ישרים מלא פסוקים מתהילים בזהירות ובזריזות ובכולו. עיין ספר ששכחתי איך קראתי לו, פירוש תהילים על פי מסילת ישרים.
ניסן. נעלה במסילה? נעלה במסילה. שלושה חלקים. חלק אחד זה פירוש תהילים על פי מסילת ישרים. ואתה יכול לראות שיש פסוקים לכל אורך הספר. ספר תהילים של דוד המלך זה מיוחד. זה שכל עצום וזה חוכמת קודש וזה רגש. הכל יש בתהילים. זה דברים עמוקים, משכילים, אבל גם מלא אמונה וגם פועל על הלב הספר הזה. זה נס מן השמיים שקיבלנו ספר תהילים. ולכן, וגם בתפילה יש תהילים לכל היהודים, גם יהודים פשוטים, לומר תהילים. אדם, היצר שלו גובר, תהילים. אדם הוא במשבר, תהילים. אדם הוא רוצה להתקדם, תהילים. תהילים זה שייך לכל עם ישראל. דוד היה כלל ישראל. כל מה שהוא כותב בתהילים, כל יהודי אומר, זה אני, זה אני. כמו שכתוב, הבוחר בשירי זמרה ובשירי דוד עבדך. זאת אומרת, ריבונו של עולם החליט שדווקא בשירי דוד עבדך. איך הוא החליט? ומה היה לפני שדוד נולד? ריבונו של עולם ידע שיהיה דוד. והוא רוצה דווקא בשירים האלה, בשירי דוד עבדך. כלומר, דוד הוא כלל ישראלי. הוא מתאים לכולנו. איש, אישה, ילד, ילדה, זקן, צעיר. איש פשוט, איש חוטא. איש חוטא, יש תהילים. דוד, בבוא אליו נתן הנביא, אחרי חטא בת שבע, גם בשביל החוטאים יש מזמורים. ולכן מאוד מאוד חשוב לומר הרבה תהילים. אבל לא מסילת ישרים אומר, לא רק לומר, מהר, חשוב יותר, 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 משכה, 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 אני אדבר פי וקדים הרבה. לא, צריך לחשוב מה שאתה אומר. אבל קודם אמרת לא להרבב שימושים שכלים. לא שיעור על תהילים, אלא לשים לב למילים שאדם אומר. עד כאן היום.